חודשים. את פוחדת? מה? את לא שומעת אותי? אני כן. את מתרגשת, דבורי? אני לא פוחדת. ממה? שאלת אם אני פוחדת. אני לא. ספרי בבקשה על עצמך. מה? ביקשתי שתספרי על עצמך. שמעתי את השאלה. שאלתי מה לספר. ספרי פרטים על עצמך. אני רוצה להכיר אותך. איזה פרטים לספר? ספרי מי את? מאיפה את? למה את כאן? אני בת יחידה. מה עוד? אבא שלי מת כשהייתי בת 5. עכשיו אני גרה עם אמא שלי. איפה? בעיר. מתי עזבת את גן ורדים? מיד לאחר המקרה. ונולדת? בגן ורדים? לא. עברנו לשם אחרי שאבא שלי מת. בת כמה היית? כבר אמרתי. בת 5. למה את כאן, דבורי? בגלל שהם אנסו אותי. בניגוד לרצונך? אמרתי אנסו. לא. בברוטליות. בברוטליות. מה זה? באלימות. כן. את רואה אותם כאן? כן. יכולה להצביע עליהם? כן. גידי בצר, סלע בורחוב, שמולי קופר ואסף סחרוב. בשביל מה באת לנדנדה באותו היום? בשביל להתנדנד. אני אוהבת להתנדנד. אז מה? זה למידה ישנה, תופקי בלימה. ככה מתחשק לי, זה לא עניינך מלגוף. מה את עונה ככה? אני עונה איך שמתחשק לי, טוב? לא תדברי לה ככה. למה מה תעשה לי? מה את רוצה ממנו? אני יודעת שאתה שמת לי את הפתק בתיק. איזה פתק? אתה יודע איזה פתק? כי אתה שמת אותו. לא שמתי לך שום פתק, טוב? אתה שמת אותו. ככה שהסתובבת עליו לא מצאתי את הפתק. על יד מי? על יד התיק שלי באולם ספורט. לא שמתי לך שום פתק. אתה שמת. ככה שהסתובבת שם מצאתי את הפתק. אז אתה תגיד שלא שמת. וגם את תגיד לי איך אני מתנדנדת, אוקיי? כי אני לא רוצה לך שום עניינים. וואי, מצדי תנסי את המוח. אני מתאר בעניינים שלך, את שורק עליה, לא מיה. לא רוצה שתדבר אליי. תדבר איתה. אסום את הפה. תמי את הפה שלך. לא שואלת אותך. תיזהרי, דבורי. אתה מאיים עליי? עוד שמולי. חלה. קורס טייס אני לא הולך. גם אם אני מקבל זימון. שמענו עליך. אתה חושב שאני סתם מדבר? אתה מקבל זימוני קורס טייס, ואתה לא הולך? לא הולך. תעשים זה סתם מפונקים. אתה יכול לסיירת, לשייטת, או בלעד ברירה לשובלים. למה אלן כלב רק ביד אחד? קיבלת שני הסקולות. למה אלן כלב לא עבר טסט? למה? כי אישה. העיקר מתערבים. כשאם אתה מקבל זימון, אתה הולך... כמו את הטובה. אתה לא מאמין לי שאם אני אומר שאני לא הולך. אז אני לא הולך? לא. לא מאמין. לא. לא מאמין? לא. לא מאמין? לא. אז אל תאמין. לא מאמין. למה אתה לא מאמין? למה אני לא מאמין? למה אתה לא מאמין?
ככה, אני לא מאמין. בסדר, תאמין. למה? שדיברנו. מה דיברנו? יאללה, נקניא. כדאי לך למצוא מקום אחר. למה? הכדור הזה, הוא יעיף לך את הראש. זה בסדר. מה בסדר? אני לא מפחדת. ממה? מהכדור. אני לא מפחדת. אם היה תופס, הכדור הזה מעיף לך את הראש עכשיו. שמעת מה אמרה? לא מפחדת. דיברתי איתך ביחד לסרט. מה? את אומרת בכיתה עם אחותי, לא? כן. אז למה את לא בטיול שלי עכשיו? כי אני שונאת את הקטע של טיולים שנתיים. אני גם לא הולכת עם הילדים בכיתה. למה? כי הם לא מעניינים אותי. עוד סיגריה? איזה? אני מעשנת מלסון. הופה. גם אני. רק שיהיה מסם צחניה. אני יודעת, אז כן תישרתון, אבל שכחתי בבית. את רוצה? בסדר. רוצה לבוא איתנו למאגר בלילה? לא אכפת לי. בשביל מה שהיא תבוא? תוריד ווליום. בשביל מה שהיא תבוא? אני לא רוצה שהיא תבוא. אין לה מה לחפש. דגים, את אוהבת? דגים? את אוהבת? איזה דגים? איזה את אוהבת? איזה לב אתה יכול כאילו? אהה, לא יודעת, מטוגנים. נתגן לך. אני אביא בירות. מה יש לך עם הבירות? חם. ביחד עם הדגים. מה כואב לך? כל הזמן שותה בירות ומעשן סיגריות. ג'ובליק נהיה ממך. אז מה? איזה חנון אתה. בסוף תגמור הומו. מאמין. להביא תה? תביאי, למה לא? איזה כסף יש לך? כל מיני. מה להביא? תביאי דברים טובים. מה אתם אוהבים כאילו? תביא משהו טוב. את עושה מזה סיפור. לא, כי אני לא יודעת אם... מה? יש לי כל מיני, אני פשוט לא יודעת מה הראש שלכם. תביא משהו. ייקח לי 2 דקות. אנחנו לא זזים. אני כבר חוזרת. בואי, מה? בואי הנה רגע. יש לך משהו בשערות. עלה. רוצי. בואי. בואי. תביאי מחבת גדולה. יש לך מחבת גדולה? יש לי כמה גדלים. אני יכולה להביא 2. ב2 גדלים כאילו. תביאי 1. אבל אם את רוצה 2, אז תביאי 2. אז אני אביא 2. מה נעשה עם 2? אז כמה להביא? כמה שנות? אני אביא 1. בואי. בשביל מה תביא אותה למעגל? לקטע דגים. מה יש? הולכים לזיין אותה. אתם הולכים לזיין אותה? אתם הולכים לזיין אותה. מה עובר עליו? אתם הולכים לזיין אותה, זה הסיפור. מה יש לך? כולה אתה בטט. ילדה בטט היא פסיכית. תירגע. למה כל דבר אתה לוקח כבד? לא רוצה אותה, אבל אין לה במאגר טוב. לקטע דגים אומרים אני לך. הגעתי את הדגים. נקו שניכם. היא מניאקית. היא פסיכית. היא סתם מצא מגפן בחזייה. מה פתאום? היא סתם מצא מגפן בחזייה, אני אומר לך. ראית? אני יודע. שום צמר גפן. בהזדמנות הראשונה, נברר את הנקודה. אתם הולכים לזיין אותה. תגיד, מה יש? הם מהסוג שהולך לקרבי, הם מהסוג
בורי. הלכנו לחפש אותה. איזה קטע היה לי מה שאומר? הוא אומר לי, לאן תלכת? אז אני אומרת לו, סתם, למגרש. אז הוא אומר, יושבים מהמחבת בשביל לבנות דגים מהמאגר. אז אני אומרת לו, מה פתאום? זה משחק חדש בכדור שתופסים את הכדור עם המחבת. איזה דגים יש בראש שלך? מה לי לדגים? מתי הולכים? לא הולכים. מוקדם, כדי שהם פועלים. צריך לחכות לחושך. אמרת לאמא שלך שתחזרי מאוחר? אני לא שואלת אותה מתי לחזור. צודקת. מה, היא פינה? רוצה בירה? בסדר. את לא קטנה בשביל בירה. אני שותה מגיל 13. ישן התחלתי אפילו מקודם. אני גם ישנת חשיש אם בא לי. אני לא עושה חשבון לאף אחד. איזה חום? היה היום 40 מעלות. כל היום שבו מכבי אש. אני יכולה לגמור 3 בירות במכה בלי הפסקה. וואלה. כן, הרבה פעמים עשיתי את זה. לכי הביתה, תעשי סיבה לברביות. לא שואלת אותך אם הזמינו אותי. הם צוחקים עלייך, את לא קולטת? זה עליך שצוחקים. קח בי, אז רגע. תבין הבירה. נו, קדימה. תרגישי את שותה 3 בירות במכה. לא בא לי עכשיו. את שותה 3 בירות במכה? אני שותה? את שותה 3 בירות במכה, כמו שתהי לך מודעות. בוא נדביק עליך איזה מודעה. לך כבר, ילדות קטנות, לא שותות 3 בירות במכה. שיכול להאמין לי. לא אכפת לך? שלא מאמינים לך? על מה מתערבים שאני שותה 3 בירות במכה? 1 מספיק. אני יכולה 3. תתחילי עם 1. אני יכולה 3. היא לא יודעת, אה? בפירוש את גדולה. אתם צוחקים עליי? למה שנצחק עליי? מה אתה כותב? כל מיני. ניקי, מטליקה, פאבליק אנמי. אז אין מה להציע לך תגיב התורנה? לא סובלת שירת ישראל. שירה בציבור עושה לי פריחה. בכלל ישראלים אני שונאת. אני אוהבת מוזיקה כזאת, לא יודעת. מוזיקה כזאת שאפשר לרקוד, שכל הרע מצלמה גוף. כמו רע כזה. מה עם ביטלס? איך. לפעמים זה בסדר. שבית אלבום זה בסדר. נרגענו. אלבום, לא אלבום. מה? אמרה בסדר. אומרים אלבום, לא אלבום. זה באנגלית. אלבום, בקומוץ. מה זה קומוץ? זהו. אלבום. קובוץ זה מטומטם. שירות. שום שירות. זה מקודות באלכסון. קובוץ. קומוץ. בא לך לרקוד? מתי? מתי שאת? איפה? איפה שאת? מה זאת אומרת? מתביישת? עכשיו כאילו? מתי שאת רוצה? מה פתאום לרקוד? הם צוחקים עליי, את לא קולטת? לא צוחקים. רוצים לה לרקוד. הבאת את מוזיקה, אז רוצים לה לרקוד. מה אתה מתערב? הם הולכים לחגוג עליי. מה אתה מלבז? רוצים לה לרקוד. מה קרה לך? אמרתי לך שלא תתערב בעניינים שלי. לא בסדר שרוצים לה לרקוד? להפך. מה, לרקוד כאן כאילו? איפה שאת רוצה. אני לא יודעת. אולי ריקוד, לא תיסע להריח. מה שאתה חושב כל כך הרבה? מה, פתאום אני ארקוד כאן באמצע? גיד לרקוד איתך. נוסע למועדונים לרקוד. סתום. לובש את השמלה של אמא שלו. לא, זה לא קשור, זה לא בגלל זה. אני לא יודעת, זה לא נעים לי. אז אל תרקדי.
מאפי הביתה, חתיכת שרמוטה. תרגע, בן אדם. אתה עורך דין שלך? אתה כבד, שמולי. כבד ומעצבן. זה נוצאה. מה יש לך? מה אתה מפיץ את קשרה אלינו? זה רבה שלך. איזה חום? לקרר אותך? מה זאת אומרת? להתיז עלייך מים? אני ארטב. לא תנמסי. זה רק יצא לך את החום. רוצה? לא אכפת לי. תביא את הבקבוק. מתייבש לך ברגע. חם כמו מנגל. נעים? רוצה סיגריה? כן. את לא צריכה לעשן דבורים. זה לא טוב בשבילך. יאללה, תפסיק. קחי סיגריה. תעשה את הכל טוב לפני הסרטן. ממילא נגיע לגיל זקנה. אז מה כל הקטע? לא בא לי סיגריה עכשיו. ילדה טובה. קר לך עם החולצה הרטובה? יכולה להוריד אם קר לך. מה פתאום להוריד? זה תכף יתייבש. לא מפריע לי שזה לא טוב. אם יפריע לך תורידי. רוצה לשחק פרה עיוורת? זה משחק של תינוקות. פרה עיוורת? טוב, לא אכפת לי. מי הפרה? אולי, תספרי לנו סיפור בזמן שאת חפשת. מה פתאום? את כותבת סיפורים בעלון, לא? מה קראת? קראנו. טוב, אז איזה סיפור לספר? לא יודע. תמציאי משהו. בסדר. זה הלידה ב-13. איך קוראים לה? רגע, אני ממציאה. קוראים לה יסמין. ההורים שלה גרושים. היא ואימא שלה עברו למקום אחר. אימא שלה עובדת עד ערב, אין לה כסף ומשעמם לה. היא גם לא הולכת עם ילדים בכיתה. יש לה רק חברה אחת שהיא לא גרה בשכונה, אלא במקום אחר. ויש לה שפתיים כחולות, כאילו כל הזמן קר לה. למי? גידי, לחברה שלה, שיש לה שפתיים כחולות. ומה יום אחד קורה? ואז יום אחד, החברה הזאת שלה לוקחת אותה לאיזה זקן, שהוא משורר. והזקן הזה גר בתוך המרתף, ועל החלונות שלו יש סורגים. היא וחברה שלה עומדות על האדמה, והוא עומד בתוך הבית שלו, שזה קצת יותר למטה, ומסתכל למעלה, דרך סורגים. היא וחברה שלה מרימות קצת את החטאות שלהן, והוא מסתכל למעלה. ואחרי כמה זמן הוא מכניס את היד שלו לתוך הכיס של המכנסיים ומוציא כסף ונותן להם, לה ולחברה שלה. סיפור אמיתי? סלע, מה פתאום? ומה הן עושות עם הכסף? הן הולכות לאיזה מזנון אחד שקוראים לו קורח ומבזבזות על במבקים ועל סיגריות. ואז יום אחד הזקן הזה מזמין אותן להיכנס אליו לתוך הביתה. ואז מה קורה? הוא אומר להן שהוא יש שתי בנות שמתו בשואה ושהוא רוצה לאמת אותן. הופה, זה מה שמסתובב לך בראש, אה? אני לא יכולה לזהות ככה. אני צריכה את הידיים שלי בשביל לזהות. שמעת אותה. היא צריכה את הידיים. את בתולה? מה פתאום? התחלתי לא רוצה שום עניינים. למה אני רוצה איתך? זה אתה שמעת שם מקודם. אני רציתי שתשלימו. אני לא אוהב מלחמות. הוא חם, אני לא רוצה איתו כלום. למה אני רוצה איתך? מה יש לך נגדו? הוא שם לי פתק בתיק, הוא רושם תלונות עליי ועל אמא שלי. לא שמתי לך שום חטא מיינקי. הוא כל הזמן מחפש להציג לי. אני רואה אותו בין מול החלון שלי. וגם היום כל הזמן חיפשת שאני אסתרק אפילו שהם הזמינו אותי. הם מחפשים רק... את יודעת למה הוא כועס עליי? על מה? הוא אומר
שאת שמה צמר גפן בחזייה. זה מעצבן אותו. אני לא שמה. זה מה שאומרים לו, אבל הוא לא מאמין, הוא חשדן. זה האופי שלו. די, נו. רגע. את שמה צמר גפן בחזייה? מה פתאום? אז תראי שנייה ונגמור עם כל הבלאגן הזה. מה פתאום? די, בוא נרד מזה. אם היא שמה, זה עניין שלה. אבל אני לא. מה, זה עניין שלך אם היא שמה צמר גפן? זה לא מה שהתכוונתי. נו, למה התכוונת? לא יכול לצאת לך. אני לא שמה שום דבר. אז תראי שנייה וגמרנו. מה הסיפור? למה שאני אראה לו? תפסיק לספר. כמה כבר אפשר לשמוע אותו? אני לא רוצה להראות לו. אז היא שמה צמר גפן בחזייה. אז מה? אולי ילדה שרוצה שיחשבו שיש לה משהו. מה זה מפריע לך? אני לא שמה ואני לא רוצה להראות לו. את רוצה להראות למישהו אחר? לגידי או לסלע? והם יספרו לו? לא. את רוצה להראות לי? אני לא שומע. רוצה? לא אכפת לי. אין שום צמר גפן. רוצה לגעת? לוודא? סתם יש מצטן. ואתן לך ביתי שמוליק. מחר גם יום. לכי לבסיס, כי 10 ביחד. למה רק 3? סתום את הפה. צודקת. את שונא? סתום את הפה המלוכלך שלך. תמי את הכוס המלוכלך שלו. גם המכוער זה מה שאתה. בן אדם אין דבורים. לא תפעלי את התורה שלך. אתן לך ביתי שמוליק. הגברת לא רוצה אותך. שמעת מה היא אמרה? חאו. שונאות, נבלות. שונאות. רוצה להתחרמן איתי? מה? לא, מה פתאום? למה? אני עייפה. אני לוקח איזה. לא עכשיו. למה לא עכשיו? אני עייפה. מה קרה? לא ישן בלילה? אני כן. אז ממה את כל כך עייפה? לא יודעת. יש לך משהו נגדי? לא. אז למה את מתייחסת אליי ככה? אני לא מתייחסת. אנחנו רוצים לתת ליחס והיא מספרת שהיא עייפה. כאילו שיבכה עופות כל הלילה. איזה יחס? יחס חם. זה עולם קר. את יודעת להתנשק, דבורי? כן. רוצה לנשק אותי? נו. זה כל מה שאת יודעת? מה קרה? אולי שהם ילכו. אני לא יכול לגרש אותם. הם חברים שלי. יאללה. מה קרה? נמאס. נשאלת? למה אתה מחכה? רצית ממנה משהו? היד שלך התעייפה מהשפשופים? מה קרה? קבוי לא נשארת לך? גם אם יתחשק לי, אני אעשה את זה עם כולם ורק איתך לא. שמעת? כי אתה מסכן, זה מה שאתה. רוצה בעמידה? מה? רוצה לעשות את זה עכשיו בעמידה? אתה מתכוון אם את רוצה להתנדנד בעמידה. או שאת פוחדת. לא, אני דווקא אוהבת בעמידה. שום דבר, רק
ומה התכוונתם לעשות במאגר? סתם, להתרחץ. לא התכוונתם להתרחץ, התכוונתם לגנוב דגים. ומה קרה? הלכתם למאגר? לא, כי... סלע ברחוב, למה לא הלכתם לגנוב דגים? המצפון הציג לך? לא. אז למה לא הלכתם? כי מה? כי השתנתה התוכנית. ומי שינה את התוכנית? דבורי? בערך. מה קרה? הגעתם לגן המשחקים הישן ומצאתם תוכנית חדשה יותר מרתקת? לא. אז למה לא הלכתם לגנוב דגים כמו שתכננתם? כי כשראיתם את דבורי יושבת נתומה על הנדנדה, עלה בדעתכם שהיא עשויה להיות תוכנית אלטרנטיבית מוצלחת. ניסיון מיני בחינם? היא ביקשה את זה. איך היא ביקשה את זה? היא אמרה שהיא רוצה שתשכב איתה? היא אמרה שתשכב בכל מי שתתחשק לה. היא הזכירה שמות? רק אנחנו היינו שם. היא אמרה, סטלה, אני רוצה לשכב איתך? לא במילים האלה. אז באילו מילים? היא אמרה שתשכב בכל מי שתתחשק לה. היא אמרה את זה לך? לא לי, אבל אני שמעתי שהיא אמרה. למי אמרה את זה? שמולי. אז אולי היא התכוונה שהיא תשכב בשמוליק. מה פתאום? אמרה שתשכב בכל מי שתתחשק לה מלבד... מלבד מי? אני לא שומעת. לא הייתי. מלבד מי? מלבדו. מלבד מי? מלבד שמולי. זאת אומרת שהיא רצתה אותך ואת גידי ואת אסף ורק את שמוליק לא. כן. אז אתה מודה שלפחות שמוליק שכב עם דבורי בניגוד לרצונה. תענה על השאלה. שלי את שמולי. אל תדאג לשמוליק, אני אגיע אליו. שאלתי אותך, אתה מודה שלפחות שמוליק שכב איתה בניגוד לרצונה. כן. כן, מה? שכב איתה. בניגוד לרצונה. מי? שמולי! אין צורך לצעוק. הייתה זונה. סיפרה שיש לה איזה זקן אחד ומתפשטת איתו בשביל כסף. זה היה אחד מהסיפורים שהייתה ממציאה ואתה יודע את זה. אנשים לא ממציאים סיפורים סתם. מה בקשר אליך, גידי? גם אתה הבנת שאיתך היא רוצה לקיים יחסים? כן, ממה הבנת את זה? ממה שאמרה לשמוליק. מה היא אמרה לשמוליק? מה שסלע אמר. אבל עכשיו אני שואלת אותך. היא אמרה שהיא תשכב עם כולם, רק לא איתו. אז אם כך, גם אתה מודה שלפחות שמוליק שכב איתה בניגוד לרצונה. תגביר את הכל. כן. חרו. מה קורה שמוליק? כועס שמוכרים אותך? רק את הספר הזה. אתה לגמרי רוצה. גם לא? מה? אתה מודה שאיתך היא שכבה בניגוד לרצונה, וגם איתם שכבה בניגוד לרצונה. זה שקר! הם טוענים שאתה משקר, שהיא רצתה את כולם לבדך. רק את הספר הזה. אתה לגמרי רוצה. אז אם כך, הם שכבו איתה בניגוד לרצונה? זו מניפולציה. זה לא הוכחה שהם אנסו. ומי כמוך יודע דבר או שניים על מניפולציות? אני אגיע לך, אסף. שאלתי אותך אם אתה מודה שעל פי מה שראית, גידי בצר וסלע ברחוב שכבו עם דבורי בניגוד לרצונה. למה אתה מרחם עליהם? הם לא רחמו עליך. כן. שכבו איתה בניגוד לרצונה. אסף ספרוב, מי הציע ללכת למאגר? אני. מי הציע לה לרקוד? אני. מי הציע לה להתיז עליה מים? אני. מי הציע לה להראות את החזייה? אני. ומי לא שכב איתה? אני. יפה. רק את הספר יצא, אבל לא עשה שום דבר. מה את רוצה ממנו? זה הכל בינתיים. תשכבי
עכשיו את בוכה, תסתכלי על עצמך. את לא מתביישת. כבר חושך. אז מה? אמרת שנלך. לאן? למאגר, אמרת שבחושך. אני לא מאמין. לכי הביתה, את מלוכלכת. לכי להתרחץ. אומרים לך ללכת. קח אותי איתך למאגר, אני לא רוצה ללכת הביתה. תראי את עצמך בידיים. בוא נלך. בוא נלך. דם. יאללה דם. ילדה על הרצפה ב40 מעלות 100% לחוץ. למה פוחדת? אני לא אעשה לך שום דבר רע, רק דלת נועל בשקט, לא לדבר. ילדה רעה דבורית. היא אוהבת לשחק בחצרות אחוריות. היא טיפוס כזה, שמתגרה בסכנה, באלימות, בהתבזות. מיותר להוסיף שלא מועדף אהבה וילדות מאושרת. אנשים הופכים למין טיפוסים כאלה, שמחפשים את תשומת הלב דווקא באזורים החשוכים. אז זה מין ידה כזו. אז מה? מה זה אומר? שהיא רצתה ששלושה נערים ישכבו איתה, וישפילו אותה, ויהפכו אותה לבול לצילם? היא רצתה לשחק איתם, והם ידעו שהיא רק רוצה לשחק.
אבל הם השתמשו במשחקים. הם טשטשו את הגבול בזדון. הם חדרו לגופה ולנפשה בכוח שמחופש למשחק. אז אם לא היו להם רחמים או שליטה עצמית, אז זה כמו במשחקים. מי ששובר את הכלים הוא המפסיד. ובאשר לנאשם מספר 4, אסף סחרוב. אולי הוא לא שכב איתה, אבל הוא אנס אותה. והוא לא שכב איתה כי הוא לא הרשה לעצמו להיחשף. כי מי שמוריד את המכנסיים, רואים לו את הפנים, ולא אחד כמוהו יסתכן. אז הוא אנס אותה עם איבר המין שלהם, הוא צעד את הטרף עבורם כדי לצוד אותם. אני מבקשת להדגיש בפני בית המשפט שלולא הוא, שלושת החברים שלו, לא היו מואשמים היום באונס. כי מי שאצלו הכוח, אצלו גם האחריות.